שלום לכל מי שמצטרפים אלינו עכשיו לתוכנית נוספת של רק בריאות. התוכנית שעוסקת בדבר החשוב ביותר בחיים, הבריאות שלכם. טכנולוגיית הלייזר קיים גם בתחום רפואת השיניים. כיום ניתן לבצע טיפולי אששת, שורש, השתלות שיניים ועוד. נראה שהלייזר הולך ותופס את מקומו בקליניקות השיניים המתקדמות. אז כדי לבדוק מה בדיוק כולל טיפול בלייזר והאם הוא מתאים לכולם, נאמר שלום לדוקטור ברנרד דהן, מייסד מרפאת מומחים מוריה בחיפה ומומחה ברפואת החניכיים. היי דוקטור דהן, ברוך הבא. שלום. לייזר גם בשיניים? בהחלט. למה? זה לא חדש, פשוט הטכנולוגיות המתקדמות באות לעזור לתחום הרפואה. אנחנו מכירים את הלייזר, אבל הייתה מחלוקת שנים רבות על השימוש בלייזר ברפואת שיניים, היעדר מחקרים, שימוש לא נכון של המכשירים על ידי כל מיני חברות שדחפו את המכשיר בצורה זו או אחרת. היום יש לנו חדש, יש לנו מכשיר בשם ארביום יאג לייזר, שהוא זה בא... זה סוג של יאג לייזר, אתה אומר? בדיוק, מדובר ב... סוג של לייזר שבו יש אורך גל מסוים שמאפשר טיפול בשתי רקמות מאוד חשובות ברפואת שיניים. א', רקמות רכות על ידי, הייתי אומר, ספיגה של הקרן בתוך המים, וגם ספיגה בחלקיקי של הידרוקסינפטית, כלומר רקמות קשות כמו עצמות ושיניים. וזו הגדולה של ה... של המכשיר הארביום יאג לייזר, שבזכות אותו אורך גל אנחנו משיגים מרבית טיפולי השיניים ברפואה. אז בואו ננסה להבין רגע, מהם הבעיות שאנחנו מטפלים בהם? תראה, לפני, אם יורשה לי רק מילה אחת על השימוש בלייזר, ומה הגדולה של הלייזר לעומת המכשירים או הקונבנציונליים. המכניים, כן, בהחלט. קודם כל מדובר בפליטה טרמית מבוקרת, ממוקדת, שמביאה לרתיחת ה... תאים עד למאה מעלות, כלומר אפשרות של דקונטמינציה, סטריליזציה. אבל מעבר לכך, על ידי המיקרו פיצוצים, זאת אומרת ההתפוצצויות הקטנות, אנחנו גם מקבלים אפקט מכני, וגם כן הייתי אומר אקוסטי, בזה שיש לנו מין אפקט של צונמי או אפקט של עדף. אז השימוש של המכשיר הזה מאפשר מגוון רב של טיפולים, וגם דקויות, כמו למשל כיוון האנרגיה, עוצמת האנרגיה, התדר, המרחק, הזווית. בואו ננסה לחשוב על פסל שמשתמש בפטיש שלו, בחרת, ועל ידי המכות השונות, הכיוון של הפטיש, עוצמת המכה, התדירות שבו הוא נתן את המכה, יכול לשנות מספר רב של גורמים, וכך להיות הרבה יותר אפקטיבי בכל מיני תחומים. זאת אומרת, זה ההשוואה, מה שאתה מתאר, הפסל הזה, זה ההשוואה של הלייזר לעומת המכשירים הקונבנציונליים. בהחלט. אפשר להגיד שהיום אנחנו כבר לא משחיזים, לא חותכים, אלא אנחנו מפסלים. וקודחים, לא קודחים? לא, אנחנו מפסלים. עם הלייזר. אז למה זה, בעצם לאיזה בעיות אתם מוצאים פתרון עם הלייזר? תראי. השימוש בארביום יאג לייזר נותן לנו מגוון רב. קודם כל רפואת שיניים סטנדרטית משמרת, מה שנקרא. הששת, טיפולי שורש. למטופלים החרדים שפוחדים, אז אנחנו אין רעש, אין רעידות. אין רעש. אין רעש. רק אין מוזיקה. יש רעש, קהל אמנם, יש אין רעידות, סליחה, אין קידוחים. למשל טיפולי שורש, חיתוי מוחלט בטיפולי שורש. חירוגיה אוראלית, מטפלים ברקמות הרכות, חניכיים, דקונטמינציה, חיתוי של כיסא חניכיים. טיפול בעצמות, ברקמות הקשות, השתלות עצם. הכל למעשה, כל רפואת השיניים. כמעט הכל, לא הייתי אומר הכל. אני לא רוצה להגיד שהמכשיר הלייזר בא להחליף את כל הכלים, אבל בהחלט הוא כלי שימושי מאוד מאוד מתקדם ומאוד יעיל היום במרפאות שיניים. ועם לייזר לשיניים אנחנו נסיים. דוקטור ברנרד דהן, תודה רבה לך. בבקשה.